I be rolling with the squad, we be going so hard like, whoa. You know what it is, and we always get it in, whoa. אז מה קורה אנשים? כאן אילן וזיו, ואנחנו חזרנו בעוד פרק של סורווייבל זיו אחרי הרבה מאוד זמן ואחרי הרבה בקשות שאני אצלם עוד פעם. אז הנה אנחנו מתעלמים, והיום בפרק הזה אנחנו נלך לחקור את הפורטרס שמצאת. אז כן, אז זיו מצא פורטרס, אני עדיין לא יודע איפה זה. זיו מצא פורטרס, ממש אורף ראה אותו ואמרתי לו לא ללכת לשם, שכאילו נצלם את זה. אז וכן, סידרתי, כאילו העליתי את הדורביליטי לאפישנטי פרק שלי, והעליתי את הדורביליטי לבואו שלי. יאללה בוא. וזהו, let's go. בואי, בואו תהיו. אוי. רגע. יאללה בוא. בואו תהיו. אני בא. שני הראשונות את הקודים של הנדר. אוקיי, שמרתי, יאללה בוא. בוא. אתה זוכר איפה זה? זה פה. זה קרוב רצח, זה כאן. יאללה בוא, הגענו. אוי, זה יופי. איפה שכל ה... היית שם כבר? לא, רק שמתי בלוקים שאני אזכור איפה זה. מקווה למצוא משהו טוב. דקה, אני אשים לי סטופר טיימר, עכשיו תקראו לזה. חכה שנייה זיו. אני זוכר שאמרתי שהיה פה צ'סט שראיתי. הנה היא. הנה, אני לוקח אותה. איירון ארמור וארבע גולינגות. שעון, שעון עצר. הנה בוא. שנייה. וואה, יש לי בעיה בטלפון, כוסרה בפייפון, אני אתן את זה. אוקיי, התחלתי. יאללה, everybody, let's go. בואו נצא ביחד. עוד צ'סט. שתי דיימונד יש. תביא לי לקחת כמה שיותר צ'סט. או נדר וורט, יש שם צ'סט מאחוריך, קח. לא, לקחת אותה כבר. יש פה עוד צ'סט, מקדימה, קח אותה. קח את הנדר וורט. יש צ'סט שם, תיקח אותה. גולד, שלוש סאדלים, את הסורד. או, ווילר סקלטון, אני נלך אליו. יש פה עוד צ'סט, לך, תקח את הצ'סט שאצלך. שתי מגינים. דיימונד אחד. שתי מגינים לאור וכל צ'סט פלייט. עוד צ'סט פלייט. כן, דרך אגב, אנחנו ממש התרוששנו בדיימונד. יש לי שלוש סאדלס. יש פה משהו. או, בלייז. נראה לי יש פה עוד משהו. אוקיי, הסקתי את ה... הסקתי בלייז רוד. צריכים למצוא ספאונר. חייבים למצוא את הספאונר. אוי, למה אני אמת? אין מושג. אני מחפש את הדברים. המשכת? יש פה עוד שפספסת, אני נדמור. הנה, אני רואה אותך. תזכור לאן אתה הולך. אוי, שתי ווידרס. יש לי את הקורדים, זה בסדר. נסקתי קול, בואו נסקום את האות בערך פה עוד אחד. או, שלום לך. מה זה? הכל מוביל למקום סתום. כן, איך לקחת את הצ'אט שראיתי? טוב, איפה אתה? אני בא אליך. אני איך לקחת את הצ'אט שראיתי שנייה. רגע, זה היה זאתי. לא, זה היה זאתי. זאתי זאת הייתה נראה לי. אני מגיע כבר למקומות שסתומים, שכאילו אין בהם כלום. אה. אוקיי, הסקתי עוד נדר בר. אוו, אני מצאתי ספאונר, יש. תשמור את הקורדים. תיקח סול סנד. יש לי 20. יש לנו בעצם בבית. אפשר גם להביא שלנו ליד ה... זה. אוקיי, שמתי טורצ'ים ליד הספאונר שלא השתגרו לי פה. שמור את הקורדים, שמרתי. אוו, ספאונר ליד ספאונר, יש. נעיר גם אותו. וואי, כמה וידר סקלטון. יצא חרוש עדיין? לא, לא יצא עדיין. בוא נראה, יש פה עוד משהו.
טוב, שמעתי את הקודים גם של זה. איפה אתה? תשים קאבל סמל כל צ'אסט שנדע. טוב. או, פאק. אני נשרף. אני כבר לא מוצא צ'אסטים. היי, וואי, יש עוד המשך גדול. איפה? בוא. הנה, אתה בוא, אתה רואה את השם שלי? היי, נה. בוא, פה למעלה? בוא, קופצים. לא. מה דה פאק? זו סיגמן, אני לא רוצה להתחיל איתך עכשיו, מה קודם אתה יודע שאני אפתח את הסיגמן. בוא, נראה לי פה, אני אעלה פה. היי, איפה הוא ירה אבל? הנה בוא יש פה המשך. וואי וואי כאן אני גם רואה. הייתי פה, הייתי כאן כבר. אני הייתי פה. עוד רגע בוא נראה מה יש פה המשך שנייה. הייתי פה כבר. בטוח? כן הנה, הרגע הייתי פה, מפה באתי אליך. הנה. אז זהו, סיימנו לחוק את הפורטרס? לא יודע. או הנה, הנה בלייז וצ'יל. הייתי פה. אני הולך אליהם. שלוש נראה לי. ארבע, אומייגאד, דם שם פה. זה הרבה אחריך. תקשיב, מן. רוצה ווטר? או. היינו פה. נראה לי שאני הייתי פה. אני שומע ווידר סטודטון. זה הכניסה כאן נראה לי. הופה הנה הגעתי ל... אה לא היינו פה. אוו אוו הגעתי בוא אוו אוי כמה שתיים הנה גלוסטון תיקח גלוסטון בבקשה לא נו תלכור. אוו אפשר לעשות פה משטח טוב לווידר סקטון כאן הם משתגרים. טוב, נראה לי שסיימנו. זה צ'סט הראשון שלקחת. טוב, וואו, כמה גלוסטון נלך לקחת אותו. קח אותם עם סיליק טאץ'. לא, אז לא. אני הולך להראות את הבלייזר ויש לי פיידר פולינג, מה נראה אותך אני אהיה כך? יש לי פרוטקשן ארמור. מה זה יש לזה? יואו, יש לי 80 בלייזים יורים. יואו, לא. מגמה קיוב! לא, לא, יש לי קיוב. יש פה גם קפוט, אני אקח אותו. תגיד, אתה לקחת את כל הגלוסטון שהפלתי? לא הכל, כי הלכתי באמצע. נראה לי שלא הכל. יש פה עוד מלא. אוו, פאק. בואו אליי, גלוסטונים נכונים. וואו. כמה גלוסטון יש עליך? דקה אני לוקח פה 30, 29, 32. יש עלי 55. אני לוקח את הפקורט, אני צריך אקספי.
אני 9 לבלים בגלל ששידרתי את הפיקס ואת הבור. בוא מגות! למה? לא מפחד ממנו, אני פחד. יאללה, מה עושה? טוב, מה יש? דן. איזה קילה הוא אתה? איך אתה מרביץ? אני מרביץ, די. אה, נכון. מה אתה בא? אתה רוצה מכות יא בן של אמא שלך? בוא, תדע לבוא איתך, זה ממש פרייר. בוא! שעמם לך? יופ. יאללה, בוא כבר זיהי. מה? די לראות בי! אתה שובר לי את הארמור, אתה לא מבין? איזה קריאייטיב עושים בדיוק חצי סטאק של גלופון. פאק יו. וואו וואו, זיו, אני רואה שאתה ממש פותח בערבו. וואי וואי, זה לג. די די, נו, אתה הורס לי את הארמור, אתה אחר כך מבחין שאין לנו דיימונד. יאללה, בוא. אוי, מה זה, כל החשים עברו בזה. מה, פגעתי לך? שפעתי בסך. מה דה פאק, מה זה היה? רק כן. די. יריתי בפורטל וזה פגע בפורטל. אני מת, אני מת. טאבה, טאבה, איזה אפשר לזרוק פה בזבל? איזה אפשר לזרוק בזבל? או, די, חייבים לעשות חדר צ'סטים. אני יכול להשיג, אני יכול להשיג את החדר צ'סטים שלך. אני יכול להשיג את צ'סטים שיבואו. בוא נעביר בינתיים הכל לצ'סטים. וואי, יש לנו אנדר פרל בך. למה? למה לא? היינו מכינים אנדר צ'סט. מה אני צריך? אוקיי, צריך אייטם פריימס. בסדר, זה לא בעיה לכם, יש לנו מלא לידו. מוכר זה? הנה יש לנו לידר. כמה צריך? וופה, וופה, וקה לי כדו, וקה, וקה לי כדו. הכנתי 5, אני מכין עוד. אני מכין עוד. מה זה, איפה כל הווד? אוקיי, האנדרצ'ק שלנו. רגע, בוא, נסמן שאני אדע בשביל הזה, כי זה יהיה אוטומטי. עכשיו אני לא אעשה את זה. קח, הכנתי 14. תביא. או גם קריפר יש פה. זה. איזה טוטו. לך תביא עכשיו, תביא את האייטם פרימס. תשאיר אותם, לך תביא את הצ'סטים כל הדיימים וזה והלאפי. וכל האיירון. לך כבר! דקה, אני שם את כל הדברים האלה שאני לא צריך בצ'סט. איזה כיף, יש לנו 8 דיימונד. יש עליי 2. אז 10. איזה ככה וככה נעשה, איזה ככה וככה. יש לך 22 ככה. כך. איפה לשים אותם? איפה לשים את הדיימונד? תרים את זה בינתיים. אוי רגע, לא תזרתי דיימונד. פאבו, לא תזרתי איירון. תביא לי את הנושא הזה. אוקיי, פה נשים דיימונד אחד בית. מה עכשיו להביא?
איירון, כמה סלוטים שמנו? שתיים נראה לי, לא, אחד. הכל אחד חוץ מהרדסטון. נראה לי. רדסטון והכל לשתיים. ככה, לאמרלד זה גם היה שורה, נכון? כן, זהו. טוב, אני חבר עכשיו את כל הקבלסטון. אוקיי, איירון ככה. ותביא, יש גם פרק, דברים שחיממנו לפני שהתחלנו את הפרק. דקה אני קודם אביא את כל הקבלסטון. אוקיי. אוקיי, לא, בעצם נשים ככה, הכל בצד הזה, ככה זה הכי נוח. לא חיממנו הרבה. אני לא יודע איפה לשים את האייטם פריים. ככה? בצדדים, כן, ככה. כן, ככה. איפה לשים את כל הקבלסטון? קבלסטון שים פה בראשון, לא בשני, בשני ובשלישי. איך להביא? ותמלא את כל הסלוטים, כי ככה נגיד אם אנחנו נבוא לרוקים את כל הצ'סט שלנו, את כל האינבנטורי, אז כאילו אתה יודע, שנכון אתה לוחץ שיפט, אז כאילו שאתה לוחץ דברים אחרים בקבלסטון. יש לי רעיון את זה, את הצ'סט שלמטה נעשה דברים של קבלסטון, כאילו כל מה שקשור לקבלסטון, ואת הצ'סט למעלה נהיה רק קבלסטון רגיל. אתה יודע להביא גם דברים שקשורים לקבלסטון? זה פרמס מפעיל אפשר לעשות ככה. סטון בריקס גם להביא, נכון? זה קשור לקבלסטון. כן, סטון וקבלסטון כאילו, אתה יודע. מאוד. אופה. כך. תסדר את זה איך שאתה רוצה. לא, זה לא צריך. תביא עכשיו גם סטאפ של ווד. נקרא גם את זה. עכשיו את הווד להביא? כן. כל מה שגם קשור לזה. צ'סטים, טייטם פריימס, קרפטינג. בינתיים שזה יהיה ככה, עד שאתם לבנות את זה. יש לנו מלא דברים שקשורים ל... לא, לא תשאר שם. אני אביא לך את הדברים לסדר. אפשר להסתכל. איפה לשים את הווד? תשים בינתיים בצ'סט. אני שם מעל הקבלסטון. שמתי את הווד מעל הקבלסטון. תסדר אחר כך איך שאתה רוצה שזה יהיה. לא, זה בעצם גם לא נשים לפוד. מה עוד קשור לפוד? פאמפקין זה קשור. לא, זה גם נשים לפוד. מה אני אקח עכשיו? לא יודעת, תקח עכשיו. מה? החיות בינתיים שישארו. תיקח את השוגר קיינס. אני אקח את כל השארים. אני אקח. קיבלתי את המון. תיקח פה את קול. תיקח את זה, תיקח את קול. קח. בקה לי כדור. אוקיי, פה נמלא בקול.
קול. רגע, כמה סטאקים של קול יש לנו? יש לנו הרבה. אולי נשים חצי סטאק של קול בכל טרנס. רגע, בלוק אוף קול. איפה עושים את כל השוגר קיינס? את השוגר קיינס ואת ה... אני שם את שש סדר. תראה, שמתי מעל את שש שלך כל מיני דברים כאלה, סדר אותם. תביא עוד אפלט, יש לנו עוד אפלט. אני איך אבדוק. לא, בעצם נעשה ככה, נעשה שתיים של מבושל וכל השאר. אפלט? לא. לא. יותר לא נורא. לא. אוקיי, מוניקה. כמה פרסים יש לנו? שש, אוקיי. יש עוד עשר ששמתי, בצ'סט. תראה את הצ'סט ששמתי לך למעלה. סדר אותה, תראה כמה דברים יש. אני שם 16 בלוק אוף קול בכל פרסים. אני מביא גם דברים לעשות צ'סט של נדר. אני מביא דברים שנעשה צ'סט של נדר. צריך עוד צ'סטים, זה לא מספיק. עכשיו זה דברים של נדר. איך יש לנו כל כך הרבה גאונד פאודר על הזה? אין מושג. שאפילו אפשר לעשות ככה, הכל נעשה ככה. רק את השוגר קיינס אני אשאיר מלא סלוטים, כי יש לנו מלא פשוט. תראה איך סידרתי את הנדר. וואי, יש לנו מלא פוד של שיפ. יש לנו מלא פוד בכללי. יאללה, אני מתחיל לשבור את הצ'סטים הריקות. אוקיי, איזה נשים פה בינתיים בפינה. פוד סבבה. טוב, אני שם פה עוד צ'סטים כאן, אין מה לעשות. זה בינתיים. פה זה כל הכלי. זה, את הנדר רק אני אשים שתיים, כי בטוח יהיה לנו מלא. יש לי עוד סטאק של קוורץ, איפה לשים? שים. הנה, נשים פה, ככה. נשים פה פוד אחד, שאני יודע מה זה. פה זה כל מיני בלוקים רנדומליים.
אלה בלוקים רנדומליים. נשים את הבלוקים רנדומליים פה אחי. ו... כל הדברים הם מראים את השם במקום. איפה לשים את האופרים? אני שמה ברנדומלי. אוי, מה עם הצ'יקנים שלנו? מה איתם? מה, למה נשרף שם, לא? מה זה? איך זה שרוף לעזור? קח עם סיליק טאץ'. מה דה פאק וואו? מה קרה? אה, זה הביא אבל אוכל. תביא גלאס. יש שם עוד איזה שלא יצאו. שהם לא יצאו אבל. לא יודע למה. אה, שטיחים נדלקו באש. בסדר, הנה, עכשיו הם לא יודעים, הוא יאללה. יאללה, בוא תעשה. לא, לא, למה שברת את הכל? מה אני צריך? הבאתי לך פושים. אוקיי, זה פה, פיידר, פיידר פה. קוואץ, יש לנו ביליארד קוואץ, אחי. זה איירון ארמור האלה, אני זורק, אנחנו לא צריכים. זה לא צריך להיות קשור לנדר. בוא, בוא תרים את מה שאני פה. מה זה קשור לנדר? למה לא? השגנו את זה מהנדר, אבל זה לא צריך להיות. אז איפה נשים את זה בדיוק? אני שם את זה ברנדומלי. דקה, סיד, סיד. הגולדין. סיד צריך להיות פה. פרח כזה, פרח כזה צריך להיות פה. אני אגיד לך עוד דברים, אני לא יודע מה לעשות איתם. זה מה שקשור לזה. זה כל מה שיש לקומבט. פה יהיה הכל של כל מה שקשור לקומבט. פה יש ספלין. אוקיי, בינתיים שזה יהיה ככה, נמשיך מקסימום לסדר את זה עוד. כאילו נכין. טוב, סיימתי לקחת את כל הצ'סטים. אוי, איזה כזה מזדהן, בוא, מה יהיה מניאק? איפה לשים את זה? אני לא יודע. שמתי פה בינתיים. מה שזרקתי לך. אוקיי, זהו, סיימנו את הפרק. כן, אין לנו מקומות ברנדומלי, וואו. הנה, וגם פה נשים את זה. אה, לא בכלל. אפשר למה לא? היה, וואו. אין לי עוד אחד. אוקיי, בוא נסיים את הפרק, לקחת את כל הדברים שלכם. את המיטות, את האנבי, וזהו. אוקיי, בוא ניפרד. אה,
רגע. אוקיי, אז זאת אומרת שחיתם בפרק השישי או הרביעי נראה לי. אוקיי, אז אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים של Survival Z, תשאירו לייק. ותרשמו לנו את הדעות שלכם או כל מיני טיפים שאתם רוצים להביא לנו בסדרה. כל מה שאתם רוצים אתם מוזמנים לרשום בצ'אט. אוקיי, אז תודה, שצפיתם בפרק הזה, ניפגש בפרק הבא. ביי ביי.